שלום לכל הצופים, ותודה שאתם עוקבים אחרינו בערוץ היוטיוב של סאטלה. אנחנו רוצים להודות לאגודת חובבי הרדיו, שעזרו לנו בכל נושא התקשורת, ועזרו לנו לקבל רישיון תדרי, ובזכותם אנחנו יכולים לשגר את הלוויין וגם לתקשר איתו. וזאת אגב הזדמנות טובה, עכשיו אני... זאת אגב הזדמנות טובה להגיד לכל מי שרוצה ומעוניין וחפץ, שווה לך מאוד להיכנס לאתר של אגודת חובבי הרדיו ולהיות חלק מתוך הסיפור הזה של מישהו שיכול לתקשר עם אנשים מכל העולם באמצעות רדיו חובבים, שזה ממש ממש דבר מגניב. קובי, רוצה להגיד עוד משהו? אל תשכחו לעשות לנו לייק וסאבסקרייב.